הוא הודיע שלא מקרר ועושה, שמקרר פחות, זה מה שהוא הודיע. נכון, כי זה היה 2, מקומת 3, הוא אמר. כנראה בטעות, הוא הכניס, הוא הכניס, הוא כנראה בטעות הכניס את הכפתור. יכול להיות שהוא הוריד בכוונה, חשב שזה יעבוד פחות. לא, הוא חשב אולי אבל אז זה יותר מתאמץ אולי. לא יודע. טוב, אתה תיכנס ותראה, אני, האמת שאני לא יודעת מה הוא רוצה. כל מקרר יעשה רעש, תדע.